איוש! מה העניינים, בנות? איזה כיף שהצטרפתם אליי. תקשיבו, היום זה שיעור מהמם, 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 ומלא באנרגיות. שימו לב, אם אתם מרגישות שהיום קצת אתם לא באנרגיות C, תעבירו שיעור, לכו לשיעור רגוע. היום יש לנו שיעור מטורף, מלא באנרגיות, דינמי, ספוטים, עובדים הרבה הרבה על הרגליים. מוכנות? אתן לא צריכות כלום. מזרן, בקבוק מים, ויוצאים לדרך. Let's go. אוקיי, בנות, היום יש לנו שיעור דינמי, גם החימום שלנו יהיה קצת יותר דינמי היום, ואנחנו מתחילות מצד לצד, בדיוק, בצורה כזאת, שימו לב, אני עושה קרוס בידיים וידיים אל המותניים. חשוב מאוד להיות עם רופא בקשר כל הזמן ולוודא שאתן תקינות ובריאות, שהמצב עם העובר טוב, עובר בריא ושלם והכל בסדר ואין שום בעיות ואפשר להתאמן. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. יד כפופה בצורה כזאת. אנחנו שולחות כל פעם רגל נגדית הצידה. איזה כיף. מעולה בנות. ממשיכים לנשום כל הזמן. אני מזכירה לנו, אנחנו כל שיעור אנחנו עובדות גם על שריר רצפת האגן. אז גם פה, כל הזמן, אנחנו נמשיך לכווץ את שריר רצפת האגן כל הזמן. תוך כדי התנועה. נשלח את הרגל. מעולה, קצת נרקוד ונזוז ונהנה מהגוף שלנו. החימום שלנו נגמר, אנחנו הולכות לעבור לשיעור. בואו נעשה גב עגול, לפתוח, לנשום עמוק, מצוין. התרגיל הבא, אנחנו עובדות כמובן עם סטופר, יש לנו 60 שניות, יש לנו סקווט, בנות אני מזכירה לפני שאנחנו נתחיל איך אנחנו עושות סקווט, הישבן הולך לאחור, הרגליים קצת יותר מרוחב מותניים, בסדר? הישבן שלי נוסע לאחור, כאילו אני רוצה לשבת על כיסא, לא להקשיט יותר מדי וגם לא להגל. גב ישר, ישבן לאחור, כאילו אני יושבת על כיסא. מצוין, שימו לב שהברכיים שלי לא נוסעות קדימה. ברכיים מעל העקבים, בעונות קצת באוויר. יש? בצורה כזאת אנחנו פשוט נלך הצידה. צעד, סגירה קטנה, צעד, סגירה קטנה, ולצד שני. בסדר? שני צעדים לכל צעד וכל זה בסקווט. יש בנות? אנחנו מתחילות. סטופר, 60 שניות, יוצאים לדרך. ירדנו לסקווט, לכווץ רצפת אגן, לסגור סוגרים, לאסוף את הכל למעלה. יש לנו צעד, סגירה קטנה, צעד, סגירה. צעד, סגירה, צעד, אוקיי. עכשיו, מה שחשוב זה ממש להקפיד על הדגשים שנתתי מקודם. שימו לב שהישבן שלנו מושך אחורה, הבעונות שלנו, אצבעות ברגליים קצת עולות כלפי מעלה כדי שלא נשען רק קדימה והברכיים ירצו להגיע קדימה. בסדר בנות? זה מאוד מאוד חשוב כדי לשמור על הברכיים. מי שזה מאוד קשה לה, פשוט עושה את זה עם עלייה. אחד, סגירה קטנה, אחד, עלייה. אחד, סגירה קטנה, אחד, עלייה. מי שמסוגלת, פשוט ממשיכה איתי. יש לנו רק עוד 10 שניות, אנחנו כבר מסיימות. מעולה. אפשר לקחת מרפקים הצדדים, לשמור על תנועה יפה, שימו לב, בצורה כזאת. אוקיי, סיימנו. לשחרר רגליים, לקחת נשימה, לנשום, להוציא אוויר. נשימה, לפתוח את בטח הזה ולהוציא אוויר. מתיחה קטנה לארבע ראשי, שעבדנו עליו עכשיו יד אחת הצידה, לשיווי משקל. יד שנייה תופסת את הקרסול, אוקיי? אני אדגים לכם בפרופיל שתראו, ואני רוצה שהעקב יגיע לכיוון הישבן, לכווץ את הטוסיק. בסדר? אנחנו מותחות את השריר הזה. ארבע ראשי השריר שעבד, ברגל שנייה. מעולה. אוקיי, תרגיל הבא שלנו הוא עדיין בסקווט. שימו לב, זה איברים גדולים הרגליים שלנו, ולכן זה מעלה את הדופק. תהיו ערניות כלפי עצמכן, שימו לב שהוא לא יותר מדי גבוה. מי שכן עוצרת קצת, מסדירה נשימה וחוזרת אלינו. אוקיי, התרגיל הבא. יש לי סקווט, כמו שלמדנו מקודם, אותם דגשים בדיוק, והנפה הצידה. סקווט, הנפה, סקווט, הנפה. יש? 60 שניות,
אנחנו נעשה את זה ברצף, 60 שניות, רגל ימין, רגל שמאל, יש? 3, 2, סטופר, יצאנו לדרך, סקווט, כבץ, רצפת אגן, נסגור סוגרים, כאילו אנחנו עוצרות את הפיפי, מושכות את כל המעלית כלפי מעלה, יש? מתחילות, הופ, ירדנו, ענפה, ירדנו, ענפה, ירדנו, ענפה, מעולה, אפשר להגדיל את הענפה. ככל שאני אגדיל אותה יותר, הישבן שלי ייכנס לפעולה יותר. יש? בנות, אני מדגימה את זה בפרופיל. אוקיי, שימו לב לסקווט. שהישבן שלי הולך לאחור. בסדר? ברכיים שלי לא נוסעות קדימה. בנות, מי שקשה לה עם הבטן, אוקיי? אז היא פשוט פותחת קצת יותר גדול את הסקווט. כדי שיהיה מקום לבטן בין הרגליים. איזה כיף, מעולה, עוד 5, 4, 3, 2, להחזיק, לעצור. מעולה, בואו ניקח נשימה. ולהוציא אוויר. ונשימה. ונשימה.